עוד תוכנית של דרישת שלום מהשומרון עומדת להתחיל. אנחנו נמצאים ביישוב אורנית. אורנית היא מועצה מקומית. יש בערך 9,000 בתי אב ביישוב הזה, שחציו בעצם בתוך תחומי הקו הירוק, וחציו מחוץ לתחומי הקו הירוק, והוא נחשב לאחד היישובים היקרים בשומרון. הוא ממש גובל בראש העין, וגם הכניסה ליישוב היא בעצם יותר מכיוון ראש העין, מאשר מכיוון יהודה ושומרון, ולכן העלויות גבוהות יותר. אנחנו הולכים לדבר היום עם מספר אנשים. אנחנו נתחיל עם ארי קדושי, מנהל מחלקת שפע באורנית. הוא ידבר קצת על הצמיחה של היישוב, על בנייה, על התפתחות, על באמת איך מנהלים יישוב כזה. אחר כך אנחנו נדבר עם מור מביקיור לייזר, ונדבר קצת על בריאות, איך אנחנו מתמודדים עם כאב. ולסיום נקנח באמוס צוריאל, ראש המועצה הדתית באריאל, שיספר לנו על מקווה חדש, יותר נכון מקווה שחודש, בעיקר עכשיו לקראת הפסח. תוכנית יפה עומדת להתחיל, חכו איתנו. טוב, חזרתי אליכם עוד פעם, דרישת שלום מהשומרון. אני נמצאת עם ארי קדושי. בוקר טוב. בוקר מקסים. מנהל מחלקת שפע של אורנית. כמה זמן אתה כבר בתפקיד? שנה וקצת. ועשית הרבה, אני שומעת ככה, אתה יודע. מה עשית עד עכשיו? עשינו פה כמה שינויים. קודם כל, אורנית זה יישוב, מה שנקרא, מועצה מקומית. ממש בלב, במרכז הארץ. אני אעשה תיקון, יש לנו 2,500 בתי אב, זה בסביבות 9,000 תושבים, ואנחנו בצמיחה, אנחנו בונים עכשיו בעיצומה של בנייה של שכונה חדשה של 140 יחידות. יש לנו את שכונת דור ההמשך, שעכשיו אנחנו בדיוק בשלבים של תוכניות וכל הטבעות וכל העניינים האלה. אורנית זה מה שנקרא בית וקהילה בטבע, יש פה קהילה מאוד טובה, מאוד תומכת, יש פה קבוצות גדולות של מתנדבים ביישוב. מצב סוציו-אקונומי יחסית גבוה. סוציו-אקונומי 9 מאוד גבוה, בין הגבוהים בארץ אפילו. אוכלוסייה מאוד איכותית, מאוד אכפתית. הרבה טבע מסביב, יש לנו את יער חורשים, ממש שתי דקות מפה. יש גם יציאה מהיער עצמו, פתחנו יציאה וכניסה דרך היער. תושבים יכולים לצאת בבוקר כדי להוריד קצת לחץ דרך היער, לצאת ולהיכנס. בשבתות יש פה המון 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 מטיילים, יש פה קבוצות של אופנועים ורוכבי אופניים שבאים מכל הארץ. אנחנו בעצם בלב המרכז, מה שקרוב לראש העין, לפארק סיב, יש פה אזורי תעשייה. אתם בערך 20-25 דקות מתל אביב, נכון? ממש ככה. מחירי דירות לא זולים, אבל עדיין סבירים יחסית לקרבה. וגם לפאר, הבתים פה הם בתים מפוארים. רובם זה בתי קרקע, יש לנו גם כמה מדורגים, כמה שכונות שמדורגים, אבל הרוב פה זה בתי קרקע עם גינה. עם בריכות. עם בריכות, איכות חיים, באמת איכות חיים פה באורנית. היישוב אנחנו מעביר אותו בתהליך גם של תודעת מחזור מאוד גבוהה. הכנסתי פה, עשיתי פה כמה מרכזי מחזור. יש פה גם כמות המחזור, תושבים פה במודעות מאוד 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 גבוהה. Mm-hmm. כמות מחזור מטורפות, איכות המחזור עצמה, אפילו איכות מחזור, גם כשהם ממחזרים, ממחזרים, נכון? Mm-hmm. אנחנו בתהליך עכשיו, ממש בעיצומו שלי, אנחנו מתחילים גם קמפיין בנושא הזה, בשילוב של התאגיד מחזור. זה ממש לחנך את התושבים, נכון? זה, בעיקר את המבוגרים זה בהם. זה לחנך, אנחנו מתחילים את זה מהגנים ובתי הספר. בונים תוכנית של לחנך אותם. אז פה הילדים מחנכים את ההורים, נכון? פה גם הילדים מחנכים את ההורים. גם, יש פה הנה גם שקהילה, יש פה את הצופים למשל, יש פה המון ילדים בצופים. יש פה קרוב בין 300 ל-400 ילדים בצופים, זה כמות מטורפת של ילדים בצופים. יש פה תנועת בני עקיבא. יש פה קהילתיות, יש פה עבודה עם בני נוער, יש פה המון בני נוער שמתנדבים, המון מבוגרים גם שמתנדבים, זה משהו שלא רגילים לראות בכל מקום, וזה זה העבודה הקהילתית פה, יש פה הרבה אירועים שאנחנו עושים קהילתיים, היום באתם במקרה ביום המעשים הטובים, אז זה לא במקרה. כן, אז אנחנו מחלקים פה בלונים לכולם, ומשפצים פה ועושים כל מיני דברים לקהילה עצמה, בשיתוף של הקהילה, עם האוכלוסייה, עם החבר'ה הקשישים וחבר'ה צעירים, כל הבתי ספר נרתמים פה, יום כיף, יום מגניב, באתם ביום ממש טוב. איזה כיף לשמוע. רציתי לשאול אותך קצת, באמת דיברת באמת לגבי אופי האוכלוסייה, שמדובר באוכלוסייה מאוד קרובה, משפחתית אפילו, תומכת. מבחינת חינוך, אני יודעת שגם החינוך פה הוא חינוך מאוד ערכי, מאוד טוב, נכון? כן, יש פה מנהלת אגף חינוך, מירה, בחורה מקסימה. אני באופן אישי מאוד מאוד אוהב לעבוד איתה. ואז החינוך פה, כמו שאמרנו, מתחיל ממש ממש מגן הילדים. הגננות פה מדהימות, בכל גן תגיעי ותראי שיש להם גינה משלהם, והילדים מטפלים, הם מכינים לנו, לעובדי המועצה ולתושבים עצמם, הם כותפים מהגינה, אם זה פירות וירקות, ותולים את זה ממש בכניסה לגן, מי שרוצה יכול לקחת. זה כבר חינוך מהגיל הזה, כבר של חיבור לאדמה וכל הדברים האלה.
ואז זה ממשיך לבתי הספר היסודיים, בתוך בתי הספר פה. גם יש פה כמה בתי ספר עם, ממש עם גינות בתוך בתי הספר. ואחרי זה גודל גם לחטיבה, יש פה חטיבה ותיכון ביחד. אז באמת שהחינוך פה, הערכיות פה והחיבור לטבע מתחיל פה מגיל מאוד מאוד צעיר. מקבלים פה גם תלמידי חוץ? יש פה מהיישובים מסביב, מלכנה, משערי תקווה, יש פה מתלמידי חוץ מכל האזור מגיעים. וגם כל החינוך פה, גם בתהליך של התפתחות, גם של הוספת כיתות, הוספת כיתות לימוד, החינוך פה עבר תהליך מאוד מאוד טוב. מה שאני רואה פה... בכלל אני מרגישה פריחה ביישוב הזה. בזמן האחרון באמת רואים בו סוג של רוח צעירה שלא הייתה, וזה מוביל אותי לשאלה הבאה בעצם. אתה כבר שנה וקצת בתפקיד. דיברנו באמת על המחזור. איזה עוד פרויקטים חשובים אתה יכול להגיד, אני מוביל כרגע, מה חשוב לכם, מה חשוב לראש המועצה להוביל? אז קודם כל, גילוי נאות, לפני לא היה פה תפקיד של מנהל שפע. בגלל שהיישוב הוא יישוב קטן, אז גם אתה גודל בתפקידים בתוך המועצה. התפקידים שלה היו לפני זה, קיבלו משמעות של מנהל שפע וכוח אדם וכל הדברים האלה, זה מאוד משמעותי ביום יום. והרגע שנכנסתי, אז צריך להתחיל לבנות פה תוכניות מאפס. ממש, להתחיל לבנות, אז קודם כל במודעות של, אם זה מחזור, אם זה פינויים של השפעה, פינויים של גזם, תיקונים פה של כל מיני גינות, שיקום של גינות, שלא טיפלו בהם המון המון זמן. אז עכשיו אנחנו משקמים אותם, מכניסים מערכות השקעה, מערכות השקעה ממוחשבות, וכל מיני דברים כאלה שלא היו פה, שתילות חדשות בכל מיני מקומות, שלא היו פה שתילות אפילו. זה תהליך ארוך, זה תוכנית עבודה. בדיוק לפני חודשיים הגשנו, גם פעם ראשונה באורנית עושים תוכניות עבודה, ממש כל מנהל מחלקה, כל ראש מדור היה צריך להגיש תוכנית עבודה ל-2021. ישבנו ביחד גם עם חברות של ייעוץ שעזרו לנו לבנות תוכניות עבודה מסודרות. בדברים האלה באמת, באמת כל המנהלים פה אנחנו עובדים כמו סיירת מטכ"ל. זה נשמע כמו יישוב מתפתח, אבל מצד שני זה גם יישוב שאמור להיות באופיו, משפחתי, קהילתי. מה היעד שלכם מבחינת צמיחה של אוכלוסייה בתקופה הקרובה? כמובן זה לעבור את 10,000 תושבים, ואנחנו גם מכינים את התשתיות בשביל זה. כשאנחנו בונים עכשיו את שכונת התעודות, השכונה החדשה, אז כבר שם אני כבר צריך לבנות תוכניות של מחזור, פינות מחזור, פינויי השפעה, דברים כאלה שלא מפרים לתושבים. ובשכונת דור העתיד, דור ההמשך, מה שנקרא, שם אני כבר רוצה לבצע שם תמוני קרקע, שכבר הפחים לא היו ברחובות, שכל הפחים יהיו תמוני קרקע, עם פינות מחזור מאוד מאוד, להעלות את המחזור, אני השאיפה שלי בשנה הבאה, להגיע כבר למה שנקרא לקבל פרס על מחזור, להוביל את המחזור בארץ, ואנחנו שם, אנחנו בדרך. תראה, זה אחד הדברים החשובים היום, מחזור. לא רק לשמור על המקום שאנחנו חיים בו, מן הסתם, גם מבחינה ערכית וחינוכית, אתה יודע, אנחנו מטיילים לפעמים, ואנחנו רואים את כל כמויות הזבל שהישראלים זורקים, הנזק שזה יוצר הוא גדול מאוד, וגם פה, באורנית, בעצם, שמוקפת בערי שומרון בסופו של יום, יש המון בעלי חיים שיכולים להינזק. איך אתם באמת שומרים? האם אתם צריכים לעשות פעולות אכיפה, או שהחינוך הוא מספק? קודם כל, אני ממונה גם על מה שנקרא יחידת האכיפה פה, היא גם תחתיי. אז אנחנו מבצעים פה אכיפה מוגברת, במיוחד בחודש האחרון אנחנו באכיפה מוגברת בנושא של כלבים משוטטים וצורת כלבים וכל הדברים האלה. הקורונה עשתה את שאלה גם, אז אנשים יותר ביישובים יותר מייצרים זבל. נכון. כמויות מטורפות, גדילה של כמעט 30-40% בדברים האלה. הקמנו בשיתוף של מתנדבים, פה באורנית, הקמנו את סיירת מה שנקרא ניקיון של אורנית. זה לא איזשהו חבר'ה שצריכים להלשין אחד השני, להפך. הם רואים מקומות שצריך לטפל בהם, הם מעדכנים אותי, הם מעדכנים את המוקד, ואנחנו מטפלים ביחד, עושים שתילות משותפות, ימי ניקיון מרוכזים של כל היישוב ביחד, ואז זה נותן לך יותר מודעות, ואנשים ממש מתחברים יותר לשכונה שלהם, לאזור שהם חיים בו, לשמור עליו נקי. אני בתור מועצה עוזר להם ממה שאני יכול, אבל התודעה מתחילה אצלהם. לסיום השיחה המרתקת הזו, אני רוצה לשאול אותך דווקא על המוקד. ביישוב כזה שהוא יחסית קטן, איך עובד המוקד? האם באמת פונים הרבה אנשים? אז גם בזה לא היה מוקד באורנית. פעם בעבר היו מתקשרים ישירות למנכ״ל או לראש המועצה וככה זה היה עובד. פתחנו פה מוקד מענה שיחות, זה מוקד חיצוני אמנם, שמקבל את השיחות ומכניס לנו אותם לתוך מערכת. מערכת City Connect שנקראת, יש לנו מוקדנית שמושכת את הקריאות, מפיצה לנו את זה בקבוצות וואטסאפ שאני פתחתי, כל עובד מועצה וההגדרה שלו, כל מה שצריך לפתור. כמות עלתה בכמעט 50% פניות מוקד מלפני שנתיים נגיד. נפלא. כמות מטורפת עלתה, וכל פנייה מקבלת עצומת לב, ואנחנו מטפלים ומשתדלים בזמן הכי מהר שאפשר.
אריק דושי, מנהל מחלקת שפע באורנית. היה לי עונג לשוחח איתך. הרבה הצלחה וישר כוח. תודה. תודה רבה, תודה לכם. אנחנו ממשיכים, דרישת שלום מהשומרון, ואיתי נמצאת מור שלוסר, אחראית תחום מחקר של ביקיור לייזר. בחרתי להביא אותך לכאן היום ממספר סיבות. אוקיי. הסיבה הראשונה היא שכולנו כעם, בכלל העולם, חווה בתקופה האחרונה תחושות מאוד לא נעימות פיזיות בעקבות הקורונה, מי שחלה, וגם מי שלא חלה ועשה את החיסונים הרגיש לא טוב בגוף. כן. והמכשיר הזה תפס לי את העין, באמת, הרבה פעמים. כן. אני ככה, את יודעת, את מכירה את זה שאת מתבשלת על משהו? נכון, כן. אז רציתי לשמוע, ואני חושבת שזה גם חשוב לצופים שלנו, באמת להבין מה המכשיר הזה עושה, במה הוא יכול להקל עליי. תני לי לפני שאנחנו מתחילות את השיחה, את ההיילייט של המכשיר. אוקיי, את הרקע שלו בכלל. מי אנחנו? כן. אז זה באמת הביקיור לייזר. זה מכשיר רפואי. פיתוח ופטנט ישראלי. שקיים כבר מ-2009. אותו אלקטרו-אופטיקאי ישראלי, שאני אישית קוראת לו גאון, באמת לקח טכנולוגיה שהייתה נחשבת כבר למעלה מ-60 שנה בתור הטכנולוגיה היעילה ביותר לטיפול בכאבים. הבעיה שלה הייתה שהיא לא הייתה נגישה. אדם היה צריך ללכת פעם בשבוע למכון, באמת כדי לקבל טיפול בכאבים בלייזר רך. ומה שהוא הבין זה שמכיוון שזה מאוד פשוט לשימוש, אם אפשר למזער את זה למכשיר ידני עם שלושה כפתורים פשוטים להפעלה ואפשר להנגיש את זה לכל משפחה הביתה שכל אחד שסובל מכאבי גב, ברכיים, דלקות מפרקים יוכל לטפל בעצמו במכשיר הנפלא הזה שנקרא ביקיור לייזר, אז באמת אפשר לשנות את פני המציאות של כל הקונספט הזה של טיפול בכאב שהיה... בוודאי. את יודעת, הרבה מאוד אנשים סובלים מכאב כרוני, למעלה מ-80% מהאוכלוסייה. תמיד משהו מפריע לך, או ברמה מסוימת, אין אדם הרי שלא כואב לו שום דבר. נכון, לא, מגיל מסוים זה באמת נחלת הכלל. לצערי, בגיל המבוגר יותר, בגיל השלישי, יש אנשים שסובלים גם יותר מבעיה אחת. וכשמגיע הכאב הזה, אז יש הרבה אנשים בעולם שחושבים שהם פשוט צריכים לחיות איתו. אז זה בעצם מרפאת כאב ביתית פרטית, נכון? ממש ככה, אתה יכול לטפל בכל בני המשפחה, פשוט מניחים אותו 6 דקות על הנקודה הכואבת, פעמיים ביום, מתחילים לראות את ההקלה בכאבים די מהר. למי שיש דלקת כרונית, אחד היתרונות של לייזר זה שהוא מטפל גם בדלקת עצמה. אוקיי. זאת אומרת שאנחנו גם לא רק פותרים את בעיית הכאב, אלא גם באמת מתעמקים בשריר עצמו, בריפוי שלו. בתהליכי הריפוי. וכל זאת במכשיר שהוא גם ללא תופעות לוואי, כלומר אין כאן נזק משני לגוף, אין כאן נזק משני לכבד. היום יש מודעות גוברת לנושא של לתת טיפול שהוא מצד אחד גם יעיל, ומצד שני גם בריא. ולכן הנושא הזה של לייזר הפך להיות ממש יותר ויותר פופולרי. אני יכולה לומר לך שכפיתוח ופטנט ישראלי, בישראל לבד יש כבר למעלה מ-250 אלף איש שמשתמשים בביקיור לייזר. אוי, זה המון. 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 בעולם למעלה מ-20 מדינות מטפלות. עכשיו אני ממש השבוע הזה פורסם בדיילי ניוז באנגליה, וזה הוצג בכנסים רפואיים מסביב לעולם. אני חושבת שזו גאווה ישראלית, לומר שעוד פעם מהמדינה שלנו יצאה טכנולוגיה כל כך יעילה שבאמת עובדת. תראי, הראש היהודי ידוע כראש מאוד מאוד חכם שעובד טוב. נכון. את יודעת, אני לאחרונה החלמתי מקורונה ולא לקחתי אותה קל. אם היה לי את המכשיר הזה, זה היה מקל על כאבי השרירים? בדיוק, כן. אני רציתי להגיד, לקורונה לצערי זה לא מרפא את המחלה עצמה, אבל הרבה אנשים שחלו בקורונה דיברו איתנו וסיפרו לנו שהם טיפלו בכאבי השרירים שהיו להם, שנבעו כתוצאה ממחלת הקורונה, והביקיור לייזר היה מאוד מאוד יעיל. אני חושבת שברגע שיש לך את הדבר הזה כבר בבית, זה הופך להיות כלי שימושי להמון המון דברים. אני יכולה לספר לך שעכשיו בתקופת החורף, אנשים טיפלו בכאבי הגרון, דלקות אוזניים. כאבי ראש. כאבי ראש, משתמשים בזה. הרוב מטפל בכאבי גב וברכיים, פשוט כאילו הבעיות הכי פופולריות. יש איזשהו גיל שמומלץ להתחיל לטפל במכשיר? תראי, ההפך, אני אומרת דווקא לילדים, אנחנו רוצים להימנע מלתת להם הרבה פעמים את הטיפול התרופתי. אז כאן יש טיפול שהוא בעצם ללא תופעות לוואי, גם נשים בהיריון, נשים מניקות, שנמנעות מהטיפול התרופתי במהלך התקופה הזאת, יכולות להשתמש במכשיר הזה, כי אין לו תופעות לוואי ואין פגיעה בעצם. זאת אומרת שגם תינוק רך, אם כואב לו משהו, אני יכולה... נכון. אני באופן אישי טיפלתי בתינוק שלי בתפרחת חיתולים קשה שהייתה לו, העדפתי לא לשים שם תרופה ומשחות כימיקליות.
אבל שוב, הכל עניין של מינון ופיקוח כמובן. אנחנו לא רוצים לתת לילדים לשחק עם זה, זה בכל זאת מכשיר רפואי. אני כן ממליצה לכל משפחה להחזיק מכשיר כזה בבית, כי אני חושבת שברגע שיש לך את זה בבית, יש לך את השקט נפשי, שהטכנולוגיה המתקדמת ביותר בעולם לטיפול בכאבים נמצאת אצלי בכף שלך, היד, ממש ככה. מבחינת זמני, את אומרת לי שלמבוגר, 6 דקות בערך, האם לתינוק הזמן משתנה? אז אנחנו, קודם כל יש לנו צוות רפואי, שאגב זמין תמיד לשיחות של אנשים בכוכבית 3414, זה טלפון שניתן ליצור קשר כדי לקבל ייעוץ חינמי, על, בדיוק על כל בעיה רפואית, את יודעת שזה אפילו מתאים לטיפול בפצעים למשל, גם ריפוי, באקנה עוד? אקנה, פצעים כשריפוי, עשינו בהדסה עם פרופסור ליברגל, מחקר על פצעים כשריפוי, פצעים מאוד מאוד קשים וקשים גם לריפוי, שבעצם הלייזר הרך מעודד את תהליכי הריפוי של הפצע עצמו. מה בעצם קורה בגוף כשאני מעודדת פצע להחלים? קודם כל, בכל הפעילות הביולוגית הכללית, שמה שהלייזר עושה, וזה גם היתרון שלו, זה שהוא מעודד תהליכי ריפוי טבעיים בגוף שלנו, הוא חודר 4 סמטימטר ברקמה הרכה, מעלה את ה-ATP, שזה בעצם מה שהתא שלנו, מה שהתאים שלנו זקוקים, כדי בעצם להפעיל את עצמם. תהליכי ריפוי, אנזים SOD שלוחם בדלקות. אנשים שואלים אותי, מה ההבדל בין זה לבין מכשור אחר שקיים בעולם? אז אני אוהבת להסביר, יש כאן יתרון מאוד מאוד משמעותי, כי זה לא רק לכאב, הכאב כאן הוא רק הסימפטום, נכון. אלא זה מעודד את הריפוי עצמו, וזה יכול ממש גם להביא לריפוי שלם של הבעיה עצמה, ולכן אני באמת חושבת שהיום, אני אישית עוד לא מצאתי טיפול יותר מתקדם ויעיל לכאבים ודלקות מהביקיור לייזר. אני מדברת על אותם אנשים שאומרים לי שהם לא הצליחו לעלות במדרגות, או להחזיק את הנכדים, או ללכת לשחק ב-60 עם החבר'ה כדורגל, או כל דבר שאנשים... האיכות חיים נפגעת ברגע שאתה לא מטפל נכון. כשכואב, אתה גם נכנס למצב נפשי לא טוב עם עצמך. בוודאי. ואתה נמנע מלעשות דברים כי אתה מפחד שיכאב לך. ופתאום אנשים אומרים, אני קיבלתי בחזרת השליטה על החיים שלי בזכות המכשיר הזה, ואני חושבת שכן, זו גאווה ישראלית מאוד מאוד גדולה. לא אני המצאתי אותו, אבל אני גאה להיות חלק מהדבר הזה. את יודעת, אני מסתכלת כאילו על המכשיר הקטן הזה, ואני אומרת, עבר לי בראש תור. עכשיו כואב לי משהו, ואני קובעת תור למרפאת כאב. כן. וזה יכול לקחת חודשים של המתנה, ובינתיים אנחנו סובלים. נכון. והדלקת יכולה להתפתח. בוודאי. אני אומרת, תמשיכו ללכת, תקבעו את התור, בינתיים תטפלו בביקיור לייזר. קרה לי לא מעט פעמים שאנשים מספרים לי שעד שהם הגיעו לתור, הרופא כבר אמר להם, אני לא מבין. למה באתם? ממש ככה. מור שלוסר, היה לי עונג להכיר לי, אותך ואת ביקיור לייזר. תודה רבה. ואני מבטיחה לרכוש אותו גם, כי כבר שקלתי את זה בכל מקרה, ועכשיו מצוין. שמת את החותמת. אני אדאג לך להטבה, וגם לכל מי לכל הצופים שלך, אתם תקבלו הטבה. תתקשרו לכוכבית 3414 ותקבלו את כל המידע והפרטים. אז תאמרו, הגענו דרך ערוץ 20 ותקבלו הטבות. תודה רבה, תודה מור. תודה רבה רבה. ממשיכים בתוכנית דרישת שלום מהשומרון, ועכשיו אני נמצאת עם עמוס צוריאל, יושב ראש המועצה הדתית באריאל. אנחנו נתחיל לדבר דווקא על המקווה החדש, מחודש. באריאל. ספר לי קצת על המהלכים, איך זה קרה. קודם כל, שלום לך. צריך לקרב מעט את המיקרופון. שלום לך, יפעת היקרה שלנו, מאריאל. אני חושב שהתוכנית שלך, דרישת שלום מהשומרון, היא תוכנית טובה וחשובה, כי ככה יודעים בעצם, הציבור יודע פרטים מהתושבים של השומרון ישירות. אז יישר כוח והצלחה. נכון, אתה יודע, אני רוצה לספר לך משהו. כמו שאתה יודע, אני כבר 15 שנים שימשתי ככתבת התיישבות. והדברים שיצא לי לדבר עליהם, בעצם בשידורים ובדיווחים, היו דברים קשים, פיגועים וחלילה מוות. לצערנו רב, כן. בדיוק. ומאוד רציתי להראות לאנשים, להראות לציבור, שביהודה ושומרון חיים אנשים מדהימים. אני התאהבתי בהם. ולכן התוכנית הזו קמה, אנחנו אחת לשבוע באמת מגיעים ליישובים ביהודה ושומרון ומראים את האמת, לא רק את הרע, גם את הטוב. כן. וחלק מהטוב הוא באמת המקווה החדש. אכן, באמת, ביום ראשון אחר הצהריים חנכנו, נכון, פתחנו את מקווה בית לחם על שם רחוב בית לחם.
זה מקווה ישן, אבל שיפצנו אותו, והשיפוץ היה ברמה כזאת יפה, נאה. שהוא נראה חדש. ומזמינה, כן, שהוא נראה חדיש וגדול יותר, הרחבנו אותו. ומה שחשוב מאוד שיש לנו עכשיו בית נאה, וגם כלים נאים, וגם בלניות נאות וטובות, והייתי אומר שהן צדיקות. הן עושות עבודה מכל הלב, והן מזמינות בעצם, הן ביחס שלהן לטובלות, זה מביא טובלות נוספות מהיישובים מסביב. מסביב. להגיע אלינו. בוודאי. עכשיו, בוודאי, עם מבנה כזה יפה שחנכנו, אני מעריך שתגענה יותר נשים, במיוחד שיש לנו גם תא ונגישות לנכות. נשים עם מוגבלויות. נשים עם מוגבלויות, סליחה, נשים עם מוגבלויות. כך זה נכון לומר. חשוב לומר באופן כללי שהעיר אריאל נמצאת עכשיו בתהליך מאוד מסיבי של הנגשה, ונעים לשמוע שהמקווה מונגש, חשוב מאוד מאוד. מן הסתם גם נשים עם מוגבלויות צריכות לטבול ולהרגיש עם עצמן טובות וטהורות. אז כל הכבוד על המהלך הזה. מבחינת החג המתקרב פסח, איך נערכת המועצה הדתית? מה אתם הולכים באמת? מה הציבור בדרך כלל? מה בדרך כלל אתם עושים לקראת החג? באופן כללי אפילו. כן. בדרך כלל אנחנו מקיימים סדר פסח מרכזי, אבל לצערנו בשנתיים האחרונות, השנה הקודמת והשנה, אנחנו לא מקיימים את הסדר הנפלא והמכובד. ואני אומר את זה בצער רב, כי יש המון משפחות שמבקשות את זה, מבקשות סדר מרכזי. גם אלה שאין להם יכולת לקיים סדר, גם אלה שאין להם אפשרות לקיים סדר כהלכתו, ויש גם כאלה בודדים שמעוניינים. אז ישנה דרישה או בקשה מהתושבים לארח בביתם תושבים שאין להם יכולת. אוי, זה נפלא. ויש הרבה משפחות כאלה שמארחות בביתם, משפחות מעוטות יכולת. כן, חשוב לציין שבעצם אי אפשר לקיים את הסדר בגלל עדיין מגבלות של התקהלות בעקבות משבר הקורונה. כן, זאת הסיבה שלו שאנחנו לא מקיימים את הסדר המרכזי. אבל בעזרת השם, בשנים הבאות, נמשיך במפעל הכביר הזה שהתחלנו איתו עם העלייה הגדולה שהגיעה בשנת 1990. אתה נכון, אפילו שנה לפני זה כבר היו קהילה לא קטנה של עולים באריאל. ואז בשנת 1989 קיימנו את הסדר הראשון בתקופתו של רון נחמן, עליו השלום, שהחליט שחייבים לאפשר לאותם אנשים, אותם משפחות שהגיעו מברית המועצות דאז, לקיים סדר כהלכתו. הוא פנה אליי יחד עם עוד אנשים כמו טוביה גלברד וחנה גולן בזמנו, ודורית נחמן הייתה שותפה מלאה לסדר המרכזי הזה. ומאז אנחנו ממשיכים בכל שנה ושנה את המסורת הזו. המסורת הזאת היא מסורת שהיא הכרחית לקיים בכל יישוב. היו שנים שקיימנו את הסדר לכמעט 500 משפחות, ויותר נכון 500 מסובין. ובשנים האחרונות זה ירד בסביבות בין 180 ל-200. ואני מקווה שבשנה הבאה, אמן, שנה הבאה שנהיה. הקדוש ברוך הוא יאפשר לנו ממש לקיים איזה שהקורונה תעזוב אותנו, ואז נוכל לקיים סדר פסח מרכזי כהלכתו. מה עיקר תפקידיך? מה אתה עושה? אבל זה רק חלק. בוודאי. יש לנו למשל חידון התנ"ך היישובי, העירוני, שקיימנו עד היום 26 חידונים ברמה מאוד גבוהה. כשאנחנו לומדים מהמתכונת של חידון התנ"ך העולמי, ומיישמים אותה אצלנו. אתה גם מנחה אותו בדרך כלל, נכון? רוב החידונים הנחיתי, אבל היו גם מנחים נוספים, כמו למשל דן קאנר, שהנחה, ועוד אחרים שגם ינחו,
אבל רוב החידונים אני הנחיתי, כן. בשמחה רבה, אני אוהב את ההנחיות האלה, זה מחבר אותי יותר אל התנ"ך יותר, וללמוד יותר, אני מתכונן. ואז אני קורא את כל הפרקים שאני גם מלמד את הילדים, אגב. לפני החידון הפומבי, יש לנו בערך 8 חודשים של לימוד, ואני לומד עם התלמידים, זה כיף, הנאה גדולה. זה מיזם נפלא, אני רואה גם ילדים שהם ילדים חילונים, שבאמת באמצעות החידון הזה מתחברים למהות, למהות היהודית, לדעת מאיפה באנו, הרי אם לא נדע מאיפה באנו, לאן אנחנו בעצם הולכים. אמת, את בעצם, את קלט לעניין, כי במהלך כל החידונים האלה, היו תלמידים מהעולים שהגיעו מברית המועצות, שזכו במקומות ראשונים, וזאת הגאוותנו. ממש. אלינו אגב הגיעו המון מכובדים, פרופסורים, רבנים, והשופט ששפט, השופט הראשי אני קורא לו, יושב ראש חבר השופטים, זה זבולון אורלב, ששפט את כל החידונים האלה. גם כשהוא היה שר, הוא הגיע אלינו, והוא אמר משפט שחרות אצלי, והוא אומר, תראה, על הכיסא של יושב ראש חבר השופטים אני לא מוותר. למה? כי שר, היום אתה יושב על הכיסא של השר, מחר לא. אבל בחידון התנ"ך אני רוצה לשבת כמה שרק אני יכול, כל הזמן. ואהבנו ושמחנו שהוא השופט שלנו. זה מדהים. אתה יודע, לסיום השיחה שלנו, הייתי רוצה לדבר גם על מוסד הנישואין, הרי באריאל, הרבה מאוד נרשמים. אפילו היום בבוקר כששוחחנו, התקשרה אליך אישה שרוצה להירשם לנישואין, וזה דרך נפלאה לפתוח את הבוקר. באמת. איך אתם מתנהלים? איך זה עובד? למי אתם נותנים שירות? לתושבי אריאל או לסביבה מסביב? אנחנו נותנים שירות לכל מי שפונה אלינו. היום יש אפשרות לכל זוג, באשר הוא יכול לפתוח תיק נישואים בכל מקום בארץ. ומאחר ולנו יש כ-17,000 סטודנטים, ומתוכם יש לא מעט סטודנטיות, לפחות 50%, אז פונים אלינו זוגות מתוך האוניברסיטה, או תלמיד באוניברסיטה, או תלמידה או סטודנטית, שבא עם החבר שלה מחוץ לאוניברסיטה, ונרשמים אצלנו. ואז בעצם אנחנו יוצרים משפחות חדשות בעיר. עמוס צוריאל, היה נפלא, עונג, לשוחח איתך. אני מודה לך, ואני מאחלת לך חג שמח וכשר. ושנה הבאה שנשב בסדר המרכזי ביחד. אמן, אמן. אני גם לך מודה, ומודה לכל המאזינים, הצופים שלנו, ושיהיה המשך יום נעים. אמן. כל טוב. תודה רבה לכם. אנחנו נפרדים, אנחנו ניפגש בשבוע הבא בפרק נוסף מיישוב אחר ביהודה ושומרון.